רגע, רגע, עלה, נו, עלה, זומר. בוא, זומר, זומר עולה, רגע. בלי בעיה. קצת מחליק. בלי שום בעיה, סע, סע. שמד לשמאל, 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 לשמאל. קח שמאלה. יפה, עלה. שום בעיה. הילוך נמוך לאט לאט. אל תלה לסס, סבוב רחב. עוד לשם, עכשיו אליי. בוא אליי, בוא. שום דבר. קצת ימינה. על הדופן, על הדופן, שעל הדופן, שמאלה. לא, לא, למה ירדת לבור? לא משנה. אתה עולה גם ככה וגם ככה. סע. גם ככה אתה יכול. לא, רציתי שעל הדופן. מה זה, דאצ'ה דאסטר? נרבה באמצע עלייה? סע! זהו, אתה למעלה. היי, היי, הלו, שמאלה! שמאלה! רגוע, רגוע, גז רגוע, לאט ורגוע. קח שמאלה, כל ההגה שמאלה, כל ההגה שמאלה, כל ההגה שמאלה. קדימה ושמאלה. קדימה, קדימה שמאלה. על הדופן. רגע, רגע, רגע. יופי. קורנד עוד לא היה לנו. שמאלה, שמאלה. טוב, תתחיל לשבור. תעלה פה על האבן, נקלו על זה. תקוף את הסיבור. תקוף מפה, יאללה. לא, לפרדו זה לא חוכמה. סיבור אחד, בעלה. אין דבר, אין פה כלום. תלמד שמאלה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, עוד שמאלה, זהו. ביי. אתה לא רואה את זה ממטר.